לי קוראים חווה וולף ויז'ניצר מהבית. נולדתי בעיר ויז'ניץ, שזה בצפון בוקובינה, רומניה. אני נולדתי ב-1932. לאבא קראו מיכל, מיכאל, ולאמא רחל. ואמא שלי הייתה עקרת בית, ועשתה עוגות טובות, ואוכל טוב, ואפו לחם לבד. ואבא שלי, הוא למד בישיבת ויז'ניץ, התפלל בבית כנסת, ואני אהבתי מאוד ללכת איתו כשיצאו הביתה, שכולם בירכו אותו. אבא שלי היה גם אומן, אני יכולה להגיד. למה? לא היה לי הרבה צעצועים, שם לא היו חנויות עם צעצועים. אז הוא לקח דיקטים עם מסור וצייר עליהם פרחים ומה שבא לו. והוא עשה לי ארון עם דלתות ומיטה. הייתי גאה מאוד בהורים שלי. גאה ואוהבת אותם. הבית של אמא שלי היה בית מסורתי. סבא היה זקן, אבל הוא עבד במסחר. היה לו בית גדול במרכז העיר עם שתי חנויות גדולות, ואימא שלי למדה עברית עם מחשבה לעלות ארצה להיות גננת. אימא סיפרה לי סיפורים בגרמנית של כיפה אדומה, של גיאה, של בגרמנית. ואבא, אחרי ההבדלה של שבת, הוא היה מספר לי סיפורים על גדולי התורה. גדולי הדור, שאיזה ניסים הם עשו ונפלאות, וככה שהשלימו אחד את השני את הצד הזה הדתי עם הרבנים ואת הצד האוניברסלי בגרמנית. נהניתי משני עולמות. ההורים שלי היו באמת שתי עולמות. החליט לעבור לדונשט. לא היה לנו דירה שלנו, שכרנו דירה, בית קטן, עם גינה, עם חצר, והתחלנו לגדל עופות, ואבא התחיל שם את המקצוע שלו. האמא הייתה הולכת לאיזו שכינה לחלוף את החלף ישר לסיר שלה, ואני לא אהבתי חלף לשתות. אז אמא, כשנסעה לרדאוץ, הביאה שוקולדים טובים. ושוקולד, אני אוהבת מאוד. מקרר לא היה שם, מים זורמים לא היו, היו צריכים עצים לכל החורף, ולהכין במרתף ריבות שהיינו עושים לבד. היה לי ילדות מאושרת וטובה.
בשנת 1941 באה פקודה לאסוף כל מה שאפשר, ואנחנו עוברים לרדאוץ. רדאוץ זה עיר 8 קילומטר מדונשט. עברנו לרדאוץ, ורדאוץ לא היה לנו בית, שכרנו בית. והתחלנו לחשוב שפה נשאר עד אחרי המלחמה. להרוס ולהגיע לרכבת. הרזנו את מה שאפשר, הגענו לרכבת בהמות, עם חלון קטן למעלה, שאין אוויר מספיק. דחפו אותנו פנימה עם מקלות של לעלות מהר. בקרון הזה היה צפיפות איומה, בלי אוויר, עם ילדים קטנים, עם זקנים. ישבנו על כמה חבילות בפינת הקרון. והרכבת התחילה לדהור. לאן? לגיהנום טרנסניסטריה. דלת הקרון נטרקה. ילדה השאירה חדר בובות וידיה ריקות מן השמחה. משפחות דחוסות בין החבילות, בכי בכל פינה. ילדה אוחזת ביד אביה להרגיע פחדיה. הקרון דוהר, צפיפות, בלי אור, בלי מים, אין עזרה. השטן שולט בסביבה. בעתקי נפגשנו עם הדודה, אחות של אמא, שתי אחיות, אח נשוי עם שני ילדים. הם באו מוויז'ניץ, מצפון, אנחנו באנו קצת מדרום, ונפגשנו בעתקי, ונשארנו ביחד. בעתקי עמדנו על יד המעבר, היה רב סודה קטנה, שעמד חייל שם. שם החיילים היו רומנים ואוקראינים, לא היו גרמנים. הוא עמד שם וזרק גם אנשים לתוך הנהר. מי שבא לפנות ערב או לפנות בוקר, שהיה קצת חשוך, אז לדחוף קצת לנהר זה היה מאוד קל. ואמרו שיש אפשרות לשחט. אז נתנו שעון זהב עם כסף, היה לנו כל מיני דברים מזהב. אז נתנו לנו לעבור ביום לצד השני. בצד השני חיכו לנו כמה בנדיטים וגנבו לנו שטיח תפור בתור שק עם הדברים הכי טובים. עם זה אפשר היה לחיות שם כמה ימים. הגויים היו באים לגדר תיל, אם היית זורקת איזה בגד או איזה מפה,
זרקו לך בחזרה תפוח אדמה אחת, או אם היו, הם היו הוגנים, אם היו לא הוגנים, לקחו את, לקחו את מה שזרקו וברחו. היינו 18 איש בחדר. היו שם כמה יהודים, פיזרו אותנו בבתים שלהם, במרכז הכפר, קופה אגורות. אז היינו בחדר, אנשים קפו, אוכל, חיפשנו בפחי זבל, חיפשנו כל זמן שהיה לנו מפות וכסף ושעונים, יכולנו לקבל בחזרה איזה תפוח, זה גם לא היה אוכל, לא היה ביצים, לא בשר, שום דבר. וחיפשנו, אבא שלי הלך לחפש, תתנו לי חתיכה ללחם, בפת פתחים, את יודעת. היו אנשים המקומיים, אולי היה להם חתיכה לחם, הוא היה בא עם כל מיני חתיכות לחם קטנות בכיסים. אני בתור ילדה, מה עשיתי שם? לא שיחקתי, לא רקדתי, לא שום דבר. אני הסתכלתי איך ממיסים אנשים קפואים על עגלות כל יום, איך זורקים אותם כמו בולי עץ. הוציאו אותי לטטות את המקום. באמצע היה כיכר כזאת בכפר קופה אגורות. אני הייתי בת 8.5, ולא טיטיתי כל כך טוב. כנראה שלא החזקתי טוב את המטאטא. מי ניגש מאחור, אוקראיני או רומני, אני לא יודעת. קיבלתי מכה בראש, שפיצחו לי את הראש כמעט לשתיים. במצב הזה, עם ראש כזה, הנפיחות ידעה לי על העיניים. לא ראיתי. ומהטיפוס היה לי תוספת שלא שמעתי טוב. אז גרשו אותנו ברגל ליער. לא יכולתי ללכת, ההורים החזיקו אותי, הדודה החזיקה אותי. המקומיים, היהודים המקומיים, לקחו איתם איתנו, גם הם לכבר. אז הם באו עם עגלות. אז הדודה שלי ניגשה לאיזה חייל שם, לבקש שישיבו אותי על עגלה, למה הם בקושי הולכים, הם לא יכולים להחזיק אותי. טוב, השיבו אותי על עגלה שלהם. אני כמעט נפלתי, ששמו המון דברים. והגענו ליער, לפנות ערב כבר, בערב, כמעט ערב. הורידו אותי. העגלה לא נכנסה לתוך היער. הם הלכו הלאה ברגל, ברגל, עם החבילות שלהם. אני לא יכולתי ללכת, לא ראיתי ולא שמעתי. התחלתי לסחול פנימה, והתיישבתי על יד עץ ובכיתי. ההורים שלי הלכו ברגל והגיעו עם הדודה והסבתא, והגיעו יותר מאוחר. אז איפה חווה? אחד סיפר שהוא שמע ילדה בוכה בדרך. הדודה שלי ביקשה מאיזה שוטר שהוא ירשה, היה לה בכל זאת בתור רופאה, היה לה איזה כבוד אצל החיילים. ביקשה שייתן לנו עוד פעם לצאת את הגדר טייל. היער היה מוקף עם גדר טייל. יצאו עוד פעם, חתיכת דרך, לא מצאו אותי, וחזרו. כולם הלכו לישון. רק אמא שלי לא הלכה לישון. היא דרכה על רגליים של אנשים, נפלה מעל חבילות,
הלכה ושאלה, צעקה, חווה לאיפה את, חווה לאיפה את. בזמן שאני זחלתי, איזו שכינה שם ראתה אותי, ולקה אותי לשבת על ידם. אז היא צעקה, רחל, אמא שלי קוראים לחל, חווה איתנו. אז השמחה הייתה נורא גדולה. למחרת כולם שאלו אותה, את מצאת את חווה לשלה? לא, מצאו אותי. היינו ביער בלי אוכל, בלי מים. בלי אוכל עוד אפשר לחיות, אבל בלי מים. זה היה גיהנום. זה היה גיהנום עלי אדמות. היינו ביער. אז אבא בנה אוהל מענפי עצים. אבל הגשם נכנס דרך העלים האלו. ואני שכבתי חולה, ולא ידעו מה לעשות, לא ידעו עם מה לחסות אותי, זה לא עוזר, ועם חום. אז בחום גבוה אומרים שאפשר שחולמים לפעמים. אז אני חלמתי שאני לא באוהל של ענפים, אני באוהל של זכוכית. ובאוהל הזה של זכוכית הלכתי לבית ספר, כתבתי תפוח, הלכתי לבית ספר, כתבתי תפוח מהגינה, מהעץ, שיחקתי עם חברות שלי, הכל היה שם נורמלי בהחלט. ולקחתי עגלה וקישטתי אותה, ושמתי את הבובה שלי בתוך העגלה, ויצאתי לטייל איתה. האמא רצה אחריי, והיא אומרת, אסור לך להיות בחוץ, תיכנסי לתוך האוהל. אמרתי, אני לא רוצה, אני, פה אני בריאה, אני לא רוצה להיכנס עוד פעם, להיות חולה. אז היא רצה אחריי ורצתה שאני אכנס. אז אני תפסתי את עצמי באיזה אבן גדולה, והחזקתי את עצמי. ככה כל החיים שלי, כל החיים שלי, במשברים, בכל המשברים שעברתי, לא חשוב אם, איפה ומה, אני שותקת, אני לא צועקת. אני יכולתי שם לצעוק, בוא נשאל, מה קורה פה, למה כל זה מגיע, למה? והתגברתי על זה, ברוך השם. האבן עזרה לי, עוזרת לי המון. שם היה לנו כמה אפשרויות למות. מטיפוס, מדיזנטריה, מלכלוך, מכפייה, מקור של 42 מעלות, מהליכה ברגל במקום למקום, לשום מקום. לא היה מקום בשבילנו בעולם הזה. הפרח קפא בידי הקטנה, דימה. לא היה בי הכוח לחמם אותו. רגליי קפאו. עטופה סמרטוט, זוחלת למצוא מקום קבורה לפרח קפוא. ב-1944 הרוסים נכנסו לקופייגורוד עם טררם גדול על הכביש,
ולא יצאנו, לא ידענו מה קורה, אם זה איזה עוד פעם, איזה הרק או איזה אסיפה של הרק או משהו. לא יצאנו לחגוג, לא יצאנו. אבל לא יכולנו לחזור אחר כך לרדאוץ, נשארנו תקועים במוגילוב שנה. ממוגילוב הגיע הזמן בשנת 1945 לחזור הביתה. ארזנו מה שהיה לנו, כמעט כלום. שכרנו עגלה ונסענו. כנראה שהיה אפשר לנסוע עם עגלות עד לרדאוץ. הגענו לרדאוץ, שכרנו דירה. דבר ראשון, אמא לקה מורה. לא ידעתי את האלפבית, לא ידעתי את ה-ABC, כלום. שנלמד, קודם שנלמד. ישנו ממש על קרשים כאלו ששמנו אותם. ואבא התחיל להרוויח משהו, היה שוחט. הדבר הראשון, היה לנו בשר. יכולנו להתחיל לאכול. אבל היא היה מאיר אותי בלילה מהחלומות. הייתי צועקת. שרצים אחריי, שרוצים לתפוס אותי, שאני רוצה לאכול, שקר לי, שרי. הייתי צועקת בלילה. הציור עזר לי להיות רגועה יותר, לא לחלום בלילה, ולהיות מרוכזת בעבודה. האומנות זה התרופה הכי טובה במקום פסיכולוג, במקום פסיכיאטר. זה מרפא את הנפש ואת הנשמה ואת היכולת בכלל להמשיך לחיות אחרי השואה. זה פלא, פלא. את יכולה לשבת, לא לקום בכלל. וזה טוב לך עם הצבעים, זה נותן לך נותן לך משהו יפה לראות. הלו שם היה לראות רק את הרוע, רק את הקשה. פה אתה רואה, את מציירת בובות כאלו. זה צבעוני, זה יפה. זה כמו שאת רואה פרחים, גן פרחים, כמו שאת רואה, כמו שאתה רואה בחורה יפה, נניח. כל החברים שלי והשכנים שלי מונחים שם מתחת לאדמה, בבורות, בצידי הכבישים. המראות האלו, שאלוהים ישמור שלא תראו בחיים שלכם, אבל מה שאני ראיתי, אני צייתי. הצבעים הם קסם חיי. דמיונות קר לראשי, עולם מופלא מולי, חלום או מציאות, לשרוד פנטזיית הצבעים.